עופר שחר, מנהל חטיבת משברים ומשא ומתן באורן ישראל. אורן. וגם מפקד יחידת משא ומתן במשטרה. לשעבר. אז זה משא ומתן שהוא... אין משא ומתן קשה יותר ממנו, אתה דן בחיי אדם. וגם אין כל כך עם מי לדון, בעצם. בוקר טוב. תראו, ביום הראשון של הלחימה, בתוך כל הטרגדיה הנוראית הזו, היה אירוע שככה בשטף האירועים אולי טיפה קצת נדחק הצידה, באופקים, כשרחל ודוד למשפחת אדרי, בעצם מסע רצח מטורף של חמישה טרוריסטים, שנע לכיוון הבית שלהם, לוקדים אותם ומחזיקים בהם בני ערובה. היחידה למסע ומתן של משטרת ישראל מגיעה למקום, ביחד עם כוחות נוספים כמובן, ומנהלת מסע ומתן, הליך של קרוב ל-15 שעות, שבסופו של דבר מחלצים אותם בשלום, ומחסלים את הטרוריסטים. וזו אולי הנקודה שעונה על השאלה, האם יש לנו עם מי לנהל מסע ומתן? ואם כן, כיצד אנחנו מנהלים את מסע ומתן הזה? עכשיו, מסע ומתן, זה בראש ובראשונה צריך להבין, זה תהליך, זה תהליך ארוך, זה תהליך שיש בו עליות ומורדות, יש בו נקודות באמת לפעמים מאוד מאתגרות רגשית, גם לאנשים שצריכים לקבל החלטה מסביב, וגם למי שמנהל את המסע ומתן עצמו. וכשאני יוצא רגע מהמעגל הפנימי הזה אל מעגלים רחבים יותר, אני אומר, תראו, קודם כל אנחנו צריכים באמת להתפלל לנקודה הזו שבה אנחנו ננהל מסע ומתן. כי כשאנחנו לא מנהלים מסע ומתן, אז קורים הדברים החמורים באמת. אז באמת אין לנו שליטה על מה שקורה. אבל יש עם מי לדבר בצד השני? אנחנו רואים את העסקאות, את העובדה שהוא בהתחלה אמר 80, אחר כך 50, אחר כך חזר לשוב פעם מספר יותר גבוה, הוא כל שנייה משנה את דעתו. בסוף הוא פסיכופת. אין באמת עם מי לדבר עם יחיא סנוואר. השאלה אם אתה עדיין תולה תקווה. חייבים לתלות תקווה, אני מסייגת, אבל בכל זאת, איך מתנהלים במצב כזה? תראי, על מרקם נפשו של המרצח המטורף הזה, סנוואר, אין לי מה לדון. אין לי מה לדון. מסע ומתן זה הרבה מאוד פעמים, ואגב, זה נכון גם למסעים ומתנים בעסקים, בעולמות חברתיים, ובסוף יכולת לזהות אינטרסים משותפים. עכשיו, אני אומר את זה עם המון כאב, עם, באמת עם הבנה של דברים לא פשוטים. אתה צריך למצוא מחנה משותף עם מרצח, אבל אין לנו ברירה. צריך להבין, אין לנו ברירה. לתוך המעגל הזה נכנסים דברים נוספים, כמו למשל מתווכים. מדינת ישראל נאלצת להסתמך גם על מתווכים. אנחנו שומעים על הקטרים, אנחנו שומעים על המצרים. אני רוצה להגיד פה משהו בנקודה הזאת. גם למתווכים, אגב, יש איזושהי אג'נדה, יש איזשהו אינטרס שגם אליו אנחנו צריכים להתחבר. כיצד אתה נוהג... אני אתן לך מקרה. היה, דעתי, הסכם קהיר. ודקה לפני שעלו על הבמה, אבו, סליחה, ערפאת, פתאום חוזר בו מההסכם, אומר, לא, אני רוצה עכשיו עוד משהו. דקה לפני, דקה לפני, פתאום הוא שולף את המפות, מסרטט עוד איזשהו קו. דקה לפני. איך אתה מנהל מסע ומתן עם אנשים שמנטליות המסע ומתן שלהם, או שפת המסע ומתן שלהם, היא שונה משלך א' וב', לא אחת הם משקרים, הם מתכננים במהלך המסע ומתן לבצע פיגוע מסע ומתני בסופו. איך אתה יכול לנהל איתם דיאלוג שבעצם, אתה אומר, אני לא יכול לפתוח באנשים האלה, באף מילה שלהם? אין לנו ספק בניתוח של מסעים ומתנים, במיוחד כאלה כשאנחנו מסתכלים לאחור, שכל מה שתיארת זה נובע משני דברים. האחד, זו תרבות. אין מה לעשות. העניין הוא לא רק השפה, העניין הוא להבין את התרבות. בזמנו, מול ערפאת, נדמה לי, כשדיברו על איזה מרצח ששחררו אותו מהכלא, אז שאלו אותו, האם הוא בכלא? אז הוא אמר, אינשאללה. עכשיו, מה זה אינשאללה? תגיד, הוא בכלא או לא בכלא? העניין התרבותי פה הוא מאוד משנה. הדבר השני, אין ספק שזה חלק מהמשחק, ואני קורא לזה משחק בהיעדר מילה אחרת כדי לתאר את זה, להפעיל לחצים. ברגע האחרון, לפני שהעת ככה נוגעת בדף, להגיד, לא, סליחה, שוברים את הכלים, זה לא מקובל עליי. אבל רגע לפני סגרנו משהו.
אנשי מסע ומתן מבינים את זה, הם נערכים לזה, הם חייבים להבין שבכל נקודת זמן יש את הנושא הזה של לכאורה שבר ובאמת שברו את הכלים והכל. חלק מהאומנות בעניין הזה זה לדעת גם בנקודה הכי קריטית להמשיך קדימה. אני יכול לגלות לכם משהו קטן מאותו ניהול מסע ומתן של היחידה המשטרתית. באופקים. באופקים, mm-hmm. כן. שאנחנו ידענו שאחד המחבלים הוא פצוע. כן. עכשיו, אני אומר את זה מבלי להתבלבל. בריאותו לא הייתה בראש סדר מעיינים. אבל נכון לאותה נקודה, בצר לנו חלק מבניית יחסי אמון, חלק מה, מה שקראתי המשחק בכפולות, במרכאות כפולות ומכופלות, היה להציע עזרה רפואית למרצח שלפני שתי דקות סיים מסע רצח. אלה הם כללי המסע ומתן.